לחמן, אתה מוכן? בהחלט כך. אז אפשר להתחיל את המשחק הזה. 18 מעלות, היה חם היום במשך היום, אבל הערב הזה קצת קריר כאן, אבל לא נורא. מצוין לשחקנים, מצוין לקהל. אבו חצרה? כדור אצל לוי ומצץ ברשימת שחקני הספסל של קריית שמונה, לא פחות משלושה שחקנים שהיו שותפים אמיתיים לאליפות ההיסטורית של קריית שמונה יושבים על הספסל, גרזיצ'יץ', מטוביץ' ודייביד סולארי. ועכשיו כדור אצל של שרנו, אבו חצרה מגיע לעמדה טובה, היציאה של שרנו סוגרת את השער. תסתכל איך הוא בועט, איך הוא מוסר את הכדור הזה. איימנדר אל גבאי, טוואט חמולו, הכדור אל הרחבה, שרנוב נשאר בשער. עכשיו אבד פנימה, אדריאן רוצ'ט הוא זה שכובש וקריית שמונה עולה ליתרון של 1-0. איזה כדור נהדר שנעדף בקורה ומכניע את בויאן שרנוב, 1-0 לקריית שמונה. אייל לחמן, לא מפתיע לאור יחסי הכוחות. שוב קריית שמונה, את ההתקפות של הדרך, האגף הימני, אורל גלי עושה כאן גול בטוח מהראש של אבן, ורוצ'ט עושה את זה בנגיעה אחת לרחוק. השמיני שלו שקרה שמונה שערים, עכשיו הוא עם הכדור מול חסר מה. עכשיו טוואטחה, איזה שוויון! חן עזרא! 1-1 בדקה 43. והיה כאן מוטי דבר מדהים. דיברנו על כך שמתפרצות הם שם המשחק לא בכדורגל האירופי ולא ענת כדור. קריית שמונה יוצאת למתפרצת, מאבדת את הכדור, ומהמתפרצת של קריית שמונה נולדה המתפרצת הזו של מכבי חיפה. אנדלובו קצה ענת תוך כדי נפילה, הוא זה שנותן את הכדור לטוואטחה, טוואטחה עושה נכון שלא מוציא את הכדור לרוחב אלא מסין את הכדור לאחור. חן עזרא, שער גדול והתקפה מתפרצת. חסרמה פנימה למוואלי שמגיע לכדור הזה מעט באיחור, ובכל זאת עכשיו ההזדמנות של טסבסקי, זה עולה גבוה, כדור הקרן והנתיחה של דקל קיינן, 2-1 למכבי חיפה. לאיזה גבהים עולה דקל קיינן, לאיזה גבהים. שוב מכבי חיפה הופכת ועולה ליתרון אחרי שהבלם שלה עולה וכובש. שער מספר 4 לדקל קיינן. תסתכלו איך הוא עולה גבוה. גם העמידה של אדריאן רוצ'ט על קו השער לא יכולה למנוע את הכיבוש. מאולי, שמעון אבו חצרה, שיר צדק וחסרמה מחכים להגבהת הכדור. שרנו משם בשער והנגיחה היא פנימה, ואנחנו עם 2-2 כאן בקריית אליעזר. שיר צדק הוא הכובש. שים לב לאייבינדר, רואה את קו האזורית של חיפה, מיד מסובב את הכדור לרווח. יופי של כדור של דן אייבינדר. עזרה, כדור טוב לאמשה שבועט, סקולט. בוקולי, גולסה, עזרה, אזולאי, 3-2! מכבי חיפה שוב מצליחה לעלות ליתרון, הפעם מהשער שמכניס מהחלוץ שאריק בנאדו מכניס אל המשחק הזה, אותו בחור שסידר 8 שערים בדרך לאליפות של קריית שמונה, מחזיר את היתרון למכבי חיפה. דיברנו עליו איך שהוא נכנס, הוא חלוץ לא פחות גדול משאר החלוצים של מכבי חיפה, יש לו יתרון אחד גדול על כולם, זה הטכניקה וקור הרוח. חטיפת כדור, כדור רוחב, וכאן הרגע, מרגע שהוא משתלט ועד הרגע שהוא מגיב לרחוק, יופי של טכניקה וקור רוח. תמה תוספת הזמן של חלים זטמה,
מכבי חיפה ביתרון של 3-2, והנה באה להשריקה האחרונה. ימים טובים, ימים יפים, עוברים על מכבי חיפה עם עוד ניצחון שאולי ישיר אותה בטווח של 10 נקודות ממכבי תל אביב, אבל היא את שלה עושה. והאיש הזה שראינו, אריק בנאדו, עולה ל-81% הצלחה במכבי חיפה. שפו, שפו ענק גם על החילוף של היום, על שלומי אזולאי שנכנס לשחק וכובש את שער הניצחון לזכותה של הקבוצה הירוקה.